לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עם כל ענייני היום עד השעה 6:30, אבל קודם, הכותרות. ניסיון פיגוע בשומרון, לוחמי צהל נטרלו בצהריים מחבל שניסה לדקור חיילים, סמוך לאריאל, מיד נהיה עם כל הפרטים. שר הבריאות יולי אדלשטיין אומר היום רק 34% מכלל הצוותים החינוכיים התחסנו נגד קורונה, חידוש פתיחת הלימודים התעכב. האם מוטציית הקורונה משפיעה קשה יותר על חולים צעירים? רון לוי, שוטר מגב שאושפז עם פגיעת ריאות קשה, יהיה כאן בהמשך. וגם, אירופה מתקשה להשיג חיסונים, ובגרמניה מאשימים את ישראל בהאשמות אנטישמיות. כל זה קורה יום לפני יום השואה הבינלאומי. בהמשך, נהיה עם הישראלים מברלין. אבל אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות, שבועיים וחצי לאחר תחילת הסגר השלישי, ועדיין לא רואים ירידה בתחלואה. מספר קורבנות הקורונה ממשיך גם הוא לעלות בקצב מדאיג, ולפי משרד הבריאות 8,667 ישראלים הובחנו אתמול כחיוביים לנגיף. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ויטל. שוב אנחנו רואים את המספרים האלו. 8,000 נדבקים ביממה, איך מסבירים את נתוני התחלואה הזו, המוטציות השונות שמדבקות מהר יותר? כן, גם אפשר להניח שהמספרים עוד יעלו בימים הקרובים, לפחות מספר הנפטרים. אנחנו יודעים לומר שכבר הערב, ככל הנראה, כבר נעבור את רף ה-4,500 נספים במגפת קורונה עד כה. לגבי התחלואה, זו באמת תעלומה שמנסים להבין. מקדם ההדבקה, ה-R המפורסם, לכאורה ירד בימים האחרונים. הוא כבר עומד על סביבות ה-90.91, פחות מאשר 1. זה אומר שהמגמה היא חיובית והמגמה טובה. ראינו גם ירידה בתחלואה הקשה החדשה בכל יום. הייתה הערכות שנגיע ל-180 חולים חדשים קשים ביום. הגענו למקומות האלה, אבל לכאורה עכשיו, בשלב הזה, כבר ביום ה-14, אני לא טועה, 15, בתחילת הסגר המהודק יותר, היינו צופים לראות ירידה גם באחוז המאומתים וגם במספר המאומתים. אולי עדיין, אי אפשר עדיין להסביר פורש, מדוע הירידה הזאת ניכרת, מדוע אנחנו לא מצליחים לראות ירידה משמעותית יותר בתחלואה. ייתכן מאוד שהווריאנט הבריטי שנחשב למדבק הרבה יותר מעורב וקשור מאוד לסיפור הזה, אבל זה בהכרח מדליק או משליך על היציאה שלנו מהסגר, מתי נצא מהסגר. המדד ליציאה מהסגר שמקדם ההר בוודאי שהוא לא מספק, וזאת לאור נתוני ההדבקה הגבוהים, וזה כן אני מזכיר לך, בסופו של דבר, מדובר, מקדם ההר שלך, זה אומר שכל חולה מדביק ממוצע עוד אדם חולה, וכאשר התחלואה הזאת מכפילה את עצמה ועדיין נחשבת לאקספוננציאלית, כן. אנחנו לא יכולים לצאת לסגר, כי אנחנו פשוט נצא ונחזור מיד לסגר נוסף, וכבר מדברים על זה, על מרץ כתאריך לסגר נוסף. וואו, תשמע, זה מדהיג, זה באמת מדהיג, והיום שר הבריאות יולי אדלשטיין אומר שרק 34% מכלל הצוותים החינוכיים התחסנו נגד הקורונה, וחידוש פתיחת הלימודים התעכב. כן, יש כאן בעיה אמיתית, כי אנחנו רוצים לפתוח מערכת חינוך, רוצים להחזיר את המורים לבתי הספר, ומבינים שבשלב הזה המורים הם אלה עיקר קבוצת הסיכון, הם נמצאים, זה אולי המקצוע הכי מסוכן לעסוק בו בימי קורונה, אפילו יותר מרופא במחלקת קורונה. אלו הנתונים, ככה מכירים את זה גם במשרד הבריאות, והיינו מצפים לראות הרבה יותר היענות בקרב הצוותי הוראה, לבוא ולהתחסן. לא ברור מדוע הם לא נהנים לאתגר הזה ולא מגיעים להתחסן, ואני חושב שאולי יש כאן עבודה הרבה יותר משמעותית שבמשרד הבריאות צריכים לעשות, גם במשרד החינוך צריכים לעשות. כן. אגב, באותה נשימה אני רוצה לומר לך, שנגיד ההתבטאות של אתמול של אביגדור ליברמן, באחד מהערוצי החדשות, כאשר הוא אמר שמנסים להסתיר אולי נתונים אודות תחלואה, בוודאי שהם לא תורמים למאמץ ההסברה ולמאמץ לעידוד החיסון, בוודאי כאשר אדם כמוהו משמיע פייק ניוז בצורה כל כך ברורה, ורק מתדלק את אותם מכחישי קורונה ומתנגדי החיסונים שמנסים לגרום לציבור הרחב שלא להתחסן. נכון, כשהיום שר הבריאות גם אומר שהוא יבקש הערכה של שבוע לסגר, לפחות שבוע. כן. כן, כי דיברנו לכאורה, הסגר היה אמור להסתיים ב-31 בינואר, ממש ביום ראשון הקרוב בחצות. זה לא נראה שאנחנו הולכים לקראת המקום הזה. במשרד הבריאות מבינים שגם אם רוצים להמשיך לסגירת השמיים, כי אני מזכיר לך שסגירת השמיים נסתה לשבוע בלבד, ולא יהיה אפשר להמשיך לסגור את השמיים, לכאורה, כך אני מבין, אם לא ממשיכים בסגר, לפחות במצב המשפטי כיום או במצב החקיקתי, ולכן גם לאור נתוני התחלואה,
אי אפשר לחזור כרגיל אחרי הסגר הזה, אם הוא לא השיג את מטרתו, והיא להוריד את התחלואה הקשה במערכת הבריאות שעדיין קורסת ועומדת בי ספיקה לנוכח היקפי התחלואה הקשה, וגם לנוכח היקפי החולים הקשים החדשים. אתמול בתדרוך של פרופסור נחמן שי, נחמן אש, אני מזכיר שהוא אמר שיש שני מתווים, אפשר לצאת עכשיו מהסגר, אבל זה חייב להיות בצורה הרבה הרבה יותר איטית, או שאפשר לצאת מהסגר כשנהיה עם נתוני תחלואה נמוכים יותר, ואז זה יצטרך לעשות בצורה איטית. אני חושב שגם אני וגם את וגם הצופים שלנו כבר יודעים מה קורה כשאנחנו מוצאים מסגר, ויודעים שלצאת מסגר ולעשות זאת בצורה איטית זה משהו שבהחלט לא קרה כאן בחודשים האחרונים בישראל. נכון, נכון. ואם אפשר לסיים איתך בנימה אופטימית, היום תינתן מנת החיסון ה4 מיליון, שזה יפה. כן, זה באמת... זו באמת נימה אופטימית, זה באמת נתונים יפים. הייתי מצפה יותר לראות עלייה בכמות המחוסנים לרמה הראשונה, למנה הראשונה, כי בעצם שם צריך למקד את המאמצים. מי שהגיעו למנה השנייה, הם יגיעו. אנחנו רוצים לקבל כמה שיותר מהאוכלוסייה, אבל נכון, 4 מיליון זה חשוב, זה מאוד מאוד יפה, זה הישג מאוד מכובד בישראל. אנחנו מדברים על כ-1.3 3 מיליון בני אדם שכבר חוסנו במנה השנייה. המבצע הזה נמשך, והוא צריך להימשך ביתר שאת, וכמובן זה תלוי מאוד בשיתוף פעולה הציבורי. אני רואה ועוקב אחרי הרשתות החברתיות, שומע עם ספור פייקים על הפחדים וחששות מפני החסינות או מפני היעילות, ובטח מפני הסיכון שמהווה החיסון. אני חושב שבסופו של דבר 4 מיליון אנשים הצביעו בזרועות שלהם והעבירו שהם נותנים אמון בחיסון הזה, ואני חושב שאותם מפקפקים, מספיק שירו את 4 מיליון האחרים. כנראה שאם כל כך הרבה אנשים נהנים לחיסון, כנראה שיש בו משהו בסדר, כנראה שהוא הפתרון שלנו לאנושות במגפה הזאת. ואיזה מזל שיש שפע של חיסונים בניגוד לאירופה וארצות הברית, שם שומעים על עוד ועוד מקרים של אנשים שמגיעים לחיסון השני ואין. אז באמת צריך להודות גם על זה. יש לנו פריבילגיה. יש לנו פריבילגיה מדהימה, בוא נאמר את זה גם לצופים, בזמן שבכל העולם דנים וצועקים וזוכים ובוכים, אנחנו שומעים את ראש ממשלת קנדה, אם אני לא טועה, או קליפורניה, שמתחנן לפייזר ואומר, תנו לנו חיסונים, בישראל אנחנו בשונה מכל העולם, יש לנו חיסונים, אבל כאן אנחנו זועקים על מוטציות ישראליות, ועל ילדים ותחלואה, ומוצאים עוד ועוד נספור חרדות אחרות. בואו נתמקד בטוב, יש חיסונים, בואו נתחסן, בואו נעשה עם זה, בואו נעשה מזה כרגע, זה הפתרון הכי טוב שיש לקורונה להציע. חיסון. כן, אין ספק. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה. בבקשה. ועכשיו מצטרף אלינו דוקטור אריאל רוקח, מנהל היחידה לטיפול נשימתי ומנהל מחלקת כתר בשערי צדק. שלום, ערב טוב. שלום, שלום, ערב טוב לכולם. מה המצב אצלכם במחלקת הקורונה? כמו בכל הימים האחרונים, בהחלט קשה. מאושפזים עכשיו אצלנו 110 מטופלים עם קורונה, מתוכם 70 קשים, מתוכם 16 מונשמים. בהחלט אנחנו בשיא הפעילות כבר מעל שבוע, כל הצוותים עובדים קשה מאוד, האחיות, הרופאים, טכניות ההנשמה, פיזיותרפיסטים, כולם באמת עושים הכל כדי לטפל בחולים. כשאנחנו באמת שומעים, דוקטור רוקח, על מקרים קשים יותר בקרב צעירים בסבב הזה, מה אתה מזהה בקרב החולים אצלך? אנחנו בהחלט רואים חולים צעירים יותר. יש אצלנו בחורה יולדת בת 27 בטיפול נמרץ. יש אנשים בני 50, 40 שמונשמים ומגיעים להנשמה. בהחלט רואים חולים צעירים במצבים קשים. אמנם עדיין רוב החולים הקשים זה חולים מבוגרים, חולים עם מחלות רקע, אבל בהחלט רואים גם צעירים במחלקת הקורונה ובטיפול נמרץ. כשאתם כבר יודעים לומר אם יש קשר בין הווריאנט הבריטי לעובדה שיותר צעירים חולים? אני לא בטוח שאנחנו יודעים הכל. כנראה שכן יש קשר בין נשים בהיריון ויולדות עם מחלה קשה, אבל לגבי צעירים אחרים, אני לא בטוח שיש לנו עוד את כל הנתונים שאנחנו יכולים לצאת איתם ככה בהכרזות בוודאות מוחלטת. כן, כשאתה מדבר על נשים יולדות, והיום מודרנה מוציאה הודעה שממליצה לא לנשים הרות לא לקחת את החיסון של מודרנה. כי הם לא בדקו על נשים הרות, אבל לפחות במדינת ישראל הוחלט שאת החיסון של פייזר כן אפשר לתת לנשים בהיריון וליולדות, בהחלט כן. כשאנחנו יודעים שרוב המאומתים לאחרונה הם בגילאי טרום חיסון, ככל הנראה זה אומר שהחיסון עובד?
לפי מה שאנחנו יודעים, בהחלט כן. גם הנתונים על אנשים שחלו אחרי החיסון השני, יודעים שמדובר בבודדים, ונכון לעכשיו, המחשבה היא שגם עם הווריאנטים השונים, החיסון נותן מיגון של לפחות 95%. כן. עדיין, גם המתחסנים חייבים להיזהר. גם אצלנו יש בחור צעיר בשנות ה-50 לחייו, שבוע אחרי החיסון השני, מונשם במצב קשה. וואו. בהחלט יש מיגון, אבל צריך להמשיך מאוד להיזהר. כשקופת החולים מכבי פרסמה אתמול שרק 20 אנשים נדבקו אחרי המנה השנייה ורק 10 פיתחו מחלה קשה מאוד, זה אולי נתון מעודד. זה נתון של מכבי. הנתון הארצי מלמד, אני חושב, על בערך 60 מטופלים שנדבקו בקורונה אחרי החיסון השני, אבל זה בהחלט מספרים קטנים לעומת האלפים הרבים מאוד שחלו בקרב אלה שעדיין לא חוסנו. כן, אז באמת מה תוכל לספר לנו על מצב התפוסה? כי אנחנו שומעים על לא מעט בתי חולים שאומרים שהמחלקות עולות על גדותיהן שם במחלקות הקורונה. איך המצב נראה אצלכם? בפועל אנחנו מלאים, כן? חלק לא קטן מהחולים בירושלים מוסעים על ידי מגן דוד לאזור תל אביב. חולים שמגיעים למיון אלינו, אנחנו עושים הכל לקבל אותם אצלנו, אבל לצערי הרב, בכל השבועות האחרונים, גם בשערי צדק וגם בהדסה, חולים ירושלמים רבים נאלצו לנסוע לאזור השפלה, כי מלא פה לחלוטין. כן, עצוב לשמוע. דוקטור אריאל רוקח, נשלח אותך בחזרה לעבודה החשובה שלך. תודה רבה. תודה. תודה לכם, ערב טוב. עוברים עכשיו לעניינים הפוליטיים. שוב הסתה ברשימה המשותפת. יושב ראש בל"ד כינה את הפעולות המיוחסות לישראל נגד האיראנים מעשה טרור. הלל ביטון רוזן, ערב טוב, אתה עם הפרטים. כן, אז באמת, כפי שאת אומרת, שוב סרטון מקומם, שוב פעם הרשימה הזאת שכולם נוהגים להגיד, הקיצונית ביותר בכנסת, רשימה של תומכי טרור באופן מובהק, רשימה שבאמת תמכה במחבלים בשלל פעמים כבר, אז הפעם הם פשוט קוראים לישראל שהיא פועלת בטרור כנגד איראן, מדינה שמנסה בגלוי כמובן להשמיד את מדינת ישראל. הדבר הזה כבר עובר בסוג של אדישות. אני חייב לציין שבמערכת הפוליטית לא שמענו יותר מדי אנשים מגנים, אולי איזה שני חברי כנסת ככה מימין וגם בטוויטר, ובסופו של דבר הדברים האלה מגיעים 8 ימים לפני סגירת הרשימות, עדיין שום תלונה כנגד סיעת בל"ד, כן. שום תלונה כנגד חברי הרשימה המשותפת, הפעם אפילו כבר לא מנסים לפסול אותם. הדברים האלה באמת של אבו שחאד חמורים מאוד, אבל כפי שאני אומר כרגע, לא רוצים אפילו לפתוח בחקירה, שום תלונה לוועדת האתיקה, וכאילו כבר התרגלנו לסוג של מציאות שחברי הכנסת, חלקם מהערבים, פשוט מדברים על מדינת ישראל בצורה הקיצונית ביותר כן. שיש. מביש מאוד, וכמו שאמרת, 8 ימים לסגירת הרשימות, ובינתיים נראה שגם בשמאל וגם בימין לא ממש מצליחים להגיע לכדי התכנסות. חולדאי ומרב מיכאלי רבים על מי יעמוד בראש הרשימה, גם בציונות הדתית יש מריבות אגו, לאן זה הולך? כן, אז נתחיל משמאל. חולדאי ומרב מיכאלי, אמנם מיכאלי לפני שעה קלה ממש כאן הכחישה את העניין שיש איזשהו מסע ומתן, אבל אנחנו כן יודעים שיש ניסיונות ככה בין השניים, גם ניסנקורן מאוד דוחף לכך, באמת לסוג של איחוד, אבל יש למיכאלי את האופציה ללכת עם מרץ, היא כבר בעבר נקשרה שאם דרכה לא תצלח במפלגת העבודה אולי היא תהיה חלק מרשימת מרץ בעצמה, וחיבור ביניהם באמת יכול אולי להטיב עם שניהם, באמת לרשימת שמאל מובהקת, לא שמאל מרכז ולא שום דבר כזה ואחר, כן. יכול באמת להיות שיהיה גם איחוד ביחד עם חולדאי, ונראה את שלושת המפלגות האלה רצות ביחד, על פי סקרים פנימיים שלהם, הרשימה כזאת יכולה גם להיות שווה 7 ו-8 מנדטים. מהצד השני בימין, בסביבתו של סמוטריץ', שאומרים, תפסיקו לדחוף לנו את בן גביר, אנחנו לא רוצים אותו, אנחנו רוצים להתאחד רק עם הבית היהודי, שעל פי כל סקר שעד היום נתקלנו בו, לא מביא יותר מאחוז מנדטים, וכנראה שמדובר במשהו הרבה יותר סמלי, האם הבית היהודי תהיה עם ימינה, או שתהיה עם בצלאל סמוטריץ', ומבחינה פורמלית, מי באמת ייצג את הציונות הדתית. כן, הלל ביטון רוזן, תודה רבה. ואם דיברנו על הבעיות שם בציונות הדתית, מצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת, מתן כהנא, ימינה, שלום ערב טוב. שלום, ערב טוב. אתה רואה את המצוקה הגדולה שם במפלגות הציונות הדתית, גם המפלגה של סמוטריץ', חגית משה, גם הם שם לא מצליחים להתאחד בינם לבין עצמם. אולי ימינה צריכה לקחת אחריות ולהתאחד עם סמוטריץ'.
אנחנו מאוד הצטערנו כשסמוטריץ' החליט לפצל את המפלגה של הציונות הדתית והימין האידיאולוגי, ממש הצטערנו על זה, חשבנו שזה טעות, חשבנו שאנחנו עובדים מצוין ביחד, חשבנו שאנחנו מצליחים לקדם ביחד הן את ערכי הציונות הדתית והן את ערכי הימין האידיאולוגי. סמוטריץ' קיבל את ההחלטות שלו, אנחנו המשכנו קדימה בכל הכוח, אנחנו ממשיכים לייצג את הציונות הדתית על כל גווניה, אנחנו נמשיך כן, להביא את הערכים כנסת, של הציונות הדתית. אבל חבר הכנסת כהנה, אתה אומר לי, אנחנו דוארים קדימה, כשאתה רואה את המצב שלכם בסקרים, 10 מנדטים לפי סקר אחד, 12 מנדטים לפי סקר אחר, אולי זה הזמן כן לשקול שוב פעם את החיבור הזה עם סמוטריץ'. אנחנו אך ורק עם הפנים קדימה, אנחנו חושבים, אנחנו יודעים שהעם מבין עכשיו שמה שצריכים פה זה הנהגה חדשה, הנהגה ברוח וביכולות של נפתלי בנט. אנחנו פותחים את שורות הימין לעוד אנשי ימין ביצועיים שיביאו את מה שעכשיו מדינת ישראל צריכה, לא עוד פוליטיקה קטנה. אנחנו באמת ממשיכים קדימה, ממשיכים לייצג את הציונות הדתית על כל גווניה, היותר תורניים, המיינסטרימים, הלייטים, כולם אצלנו בבית מביאים את ערכי הציונות הדתית להנהגה. כן, אבל כן יש שם את הטראומה הזאת של מה קורה כשמפלגה אחת מימין לא עוברת את אחוז החסימה, איפה זה מציב את שער הגוש. הטראומה הזאת לא מקננת לכם שם בראש? אנחנו בפירוש תחקרנו את הטעות של הסיבוב הראשון, ולכן כל כך רצינו להמשיך ביחד, ולכן כל כך תמוע בעינינו המהלך הזה של סמוטריץ' שהחליט פשוט לפרק את הדבר הזה. אבל אני מניח שסמוטריץ' יחבור לבן גביר וביחד יעשו מה שצריך. אבל הנה, אתה רואה את קרבות האגו גם מצד חגית משה שהחליטה שהיא רוצה לעמוד בראש הרשימה. סמוטריץ' שלא מוכן לוותר. בכנות, כן. ליטל, בכנות, את יודעת מה, כאילו, את רוצה לשאול אותם, את רוצה לשאול מישהו על מה שקורה בגזרת האיחוד הלאומי, הבית היהודי, עוצמה יהודית, תראייני מישהו מהם. כן, אבל זה, אבל זה צריך להטריד את כולכם, כי אם אתם תמצאו את עצמכם ביום שאחרי, בלי מפלגות ימין בממשלה, עם מי תוכל לקדם את כל הרפורמות הבאמת חשובות שאתה רוצה לקדם, ליטל, אם זה בכלכלה ואם זה במערכת המשפט? ליטל, אנחנו עסוקים עכשיו להחליף את ההנהגה. ולהביא מנהיגות אחרת למדינת ישראל, שתחליף את הקשל המנהיגותי הארוך שיש כאן, ולהביא את ערכי הציונות הדתית להנהגה של המדינה, ובזה אנחנו עוסקים עכשיו, ואת יודעת, ביום שמתו בו 100 אנשים מקורונה, להתעסק במפלגה של סמוטריץ'. נכון, אבל חבר הכנסת כהנה, אתה אולי אחד האחרונים שיכול להגיד שרק מה שמעניין אותו כרגע זה משבר הקורונה. אני ראיתי את כל הרפורמות שאתה מנסה לעשות בכלכלה, והצעות מאוד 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 יפות. כל הדברים האלה ירדו לטמיון אם אתה תצטרך ביום שאחרי להקים ממשלה או להקים קואליציה עם מרץ, יאיר לפיד ומפלגת חולדאי. אנחנו בעזרת השם נקים קואליציה שתתעסק בדבר הכי דחוף, הכי דחוף עכשיו זה לעצור את זה ש100 אנשים מתים במדינת ישראל כל יום מקורונה, ואנחנו במקביל לא נוותר על אף ערך מערכים שלנו. אנחנו נקדם בחירת שופטים שמרנים, ואנחנו נקדם ריסון של בית המשפט, ואנחנו נקדם את הזהות היהודית של המדינה, ואת ההתיישבות הצעירה, ואת כל הדברים איך תקדם נעשה, את זה בממשלה עם מרב מיכאלי ורון חולדאי? ואנחנו מקווים שהציבור ייתן לנו מספיק כוח כדי לקדם את הדברים האלה. איך תקדם, שוב אני שואלת, איך תקדם את זה בממשלה עם מרב מיכאלי ורון חולדאי? ואני חושבת שהמצביעים שלכם, למצביעים שלכם מגיעה גם תשובה איזו ממשלה אתה מעדיף. מרב מיכאלי ורון? כן. אני מעדיף ממשלה שתעזור לנו לקדם את כל הדברים שאנחנו מאמינים בהם, ותשים עכשיו בראש מעייניה את הדבר הכי דחוף שצריך לעשות עכשיו, שזה לטפל בהשלכות הנוראיות של הקורונה, במתים מקורונה, ובהשלכות הכלכליות הנוראיות מהקורונה. זה הדבר הכי דחוף. עכשיו, מי שיהיה איתנו בממשלה, צריך להסכים לקווי היסוד שאנחנו נביא איתנו. אנחנו מפלגת ימין ערכי ואידיאולוגי, כן. אנחנו נמשיך לקדם את הערכים האלה של הציונות הדתית, כן. וזאת השאיפה שלנו. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, כי אנחנו שבוע וקצת לסגירת הרשימות, בינתיים נראה שגדעון סער מאגף אתכם מימין, מה עם עוד שמות לרשימה? היה איזה ניתוק קטן, אני מניח ששאלת אותי על שמות לרשימה, אנחנו כן. במגעים עם הרבה אנשים שפונים אלינו, אנשים שפונים אלינו לגבי הצטרפות לרשימה,
אנשים מאוד רציניים, עם עשייה מפוארת בעברם, אנשים כאלה שהוכיחו את עצמם מחוץ לשדה הפוליטי. אנחנו חושבים שעכשיו לא נכון להביא עוד אנשים שגדלו במסדרונות הכנסת עם טיקים ושטריקים, אלא אנשים שבאמת הוכיחו יכולת עשייה, בין אם זה בצבא, בין אם זה בכלכלה, בכל מיני שדות. אלה אנשים שנביא, אנחנו לא מחפשים איזה כוכבים, מחפשים אנשי עשייה, והם יהיו ברשימה שלנו. אוקיי, חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, תודה רבה, תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. האם מוטציית הקורונה משפיעה קשה יותר על חולים צעירים, ולמה אנחנו רואים יותר חולים צעירים במצב קשה בגל התחלואה הנוכחי? אומרים עכשיו שלום וערב טוב לרב סמל רון לוי, שוטר מג"ב, כלבן שחלה בקורונה והושפז באיכילוב עם מצב ריאות קשה. ערב טוב. ערב טוב. אז עכשיו אתה שוחררת לביתך, מחובר לחמצן כמו שאנחנו רואים. בוא תתחיל אולי מההתחלה, מתי גילית שאתה חולה בקורונה? אוקיי, אני לפני שבועיים הלכתי לבקר את אמא שלי. היא הייתה אחרי החיסון הראשון. באמת לא ראיתי אותה הרבה זמן, רציתי לראות איך היא מרגישה והכל. הלכתי לבקר אותה, הייתי אצלה באמת אולי 3-4 דקות, יצאתי ממנה. באמת אחרי איזה יום-יומיים התחילה קצת להרגיש לא טוב. שלחו אותה לעשות בדיקת קורונה. היא יצאה חיובית. אנחנו הלכנו, עשינו אחרי הגם. בדיקת קורונה, יצאתי חיובי גם אני ואשתי. באמת אחרי, באותו מוד כבר התחיל קצת חולשה, תסמינים חום, ואז היא קצת התחיל להיות בצורה אחרת. החום הלך וגבר, והתסמינים הלכו והתחזקו, עד שבאמת בתחילת השבוע השני, שכבר הייתי כבר אמור להתחיל להיות קצת דיחה במחלה, היא קצת התחיל יותר להחמיר. התחיל לי סוג של דלקת ריאות, אחרי התייעצות עם רופא, קיבלתי אנטיביוטיקה במשך 3 ימים, וזה לא באמת עזר. כן. ואז החליטו בעצם להעביר אותך לבית החולים? כן, החליטו לפנות אותי באמבולנס לבית חולים, הגעתי לאיכילוב בטיפול נמרץ, הייתי שם הלילה אחת, ברוך השם קצת הצליחו לייצב אותי, ואז העבירו אותי למחלקה רגילה. ולפני יומיים השתחררתי, ברוך השם. כן, כשצריך לומר, אתה צעיר, בן 24, לא מעשן, האמנת שהמצב שלך יידרדר כשחלית בקורונה? לא, תמיד היה לנו את הסטיגמה הזאת, בסדר, גם אם יהיה קורונה, אנחנו נעבור אותה. אנחנו צעירים, מי שבאמת צריך לדאוג זה אנשים מבוגרים, אבל דווקא אני, שאני אומר, באמת, כמו שאת אומרת, בן 24, אני עובד, אני לא מעשן, גם אף פעם לא עישנתי, תקף אותי בצורה יותר קשה ממה שחשבתי. כשאיך אתה מרגיש היום? ספר לנו בעצם איך זה מרגיש. לא פשוט. אתה מרגיש שבאמת כל דבר אצלך נהיה פרויקט, דברים שמובנים מאליו ביום-יום, פתאום זה נהיה קצת אחרת. לקום מהמיטה, לקום לקחת לך לשתות כוס מים, נהיה פרויקט. כשצריך לומר, אתה בכושר סי, כלומר, אתה לוחם, במגע, ואתה רץ, מתאמן, ללא מחלות רקע? כן, כמו שאת יודעת, באמת, הפעילויות שלנו במגע, במיוחד איפה שאני משרת, במרחב ירושלים, באזור יהודה ושומרון, אנחנו עובדים המון כדי לסכל פחה בכל המקומות האלה, זאת אומרת שזה דורש מאיתנו המון המון כושר, והמון, כמו שאומרים, להזיז את הגוף. אז הדברים האלה כבר נראים במובן מאליו, ופתאום קצת פחות. כן. כשבאמת שמענו על עומסים בבתי החולים, רק בשבוע שעבר נותק באיכילוב, בבית החולים שבו הושפזת, נותק צינור החמצן של אחד המטופלים, והוא נפטר. אתה ראית את העומסים האלו שם? אני ראיתי את העומסים האלה בטיפול נמרץ כשהגעתי, ולאחר שהעבירו אותי גם מחלקה, ראיתי גם שמה. את העומסים, בגלל זה גם שחררו אותי לבית, אמרו לי, תראה, אתה צעיר, הצלחנו לייצב אותך. תלך לבית, תלך עם חמצן, אנחנו מאמינים שאתה תתחזק בבית, כמו המון חולים שהיו איתי באותו זמן. והבית חולים נהיה סוג של מיטה חמה, תמיד מחליפים חולים ועוד חולים ועוד חולים. איך מרגישה אשתך, אמא שלך, מה שלומן? ברוך השם, כולם החלימו.
אני היחידי שקצת נשאר ככה מקרטע, אבל בעזרת השם גם את זה נעבור. יש לך איזשהו מסר אולי לצופים הצעירים שצופים בנו עכשיו, ואולי לא מבינים שזה עלול לפגוע גם בצעירים? כן, חשוב לי באמת להעביר מסר במיוחד לצעירים שאומרים, בסדר, כמו שאני אמרתי בהתחלה, שהאמנתי ככה באמת, שבלי זה לא יפגע כמו שזה יכול לפגוע באנשים מבוגרים. אל תנסו את זה, תשמרו על עצמכם, תשמרו על המשפחות שלכם. מי שרוצה באמת לראות את ההשפעה של הקורונה יכול ללכת למחלקות בבתי חולים, לראות איך אנשים שם קורסים, ואין גם מה להציע להם. אפשר לתת לכם פעולות מנע, אבל לא יותר מזה. אז תעשו טובה לעצמכם ותשמרו על עצמכם. רב סמל רון לוי, שוטר מג"ב, רפואה שלמה ומלאה לך ולכל המשפחה. תודה רבה. תודה. תודה רבה. עכשיו אנחנו עוברים לאירופה שנענקת תחת מחסור בחיסונים. שם מאשימים בחלק מהמקומות את ישראל, לא פחות, במחסור הזה. שלום לזאב אברהמי מברלין. ערב טוב. פוסט מטריד מאוד שאתה מעלה לפייסבוק עם כותרות כמעט אנטישמיות בגרמניה, על כך שישראל מקבלת חיסונים והם לא. טוב. האמת, חשוב מאוד לשמור על זה בפרופורציה, וגם שמתי את זה בפוסט. הכותרת היא הרבה יותר בעייתית מאשר הכתבה עצמה. הכתבה היא הרבה יותר קלה, אבל כמו שאנחנו יודעים, אף אחד לא עובר לכתבה בדרך כלל. מה שרואים זה את הכותרת ואת הצילום, שהם אכן מאוד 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 מטרידים. מה שראינו לפני רגע על המסך זה בעצם איזשהו תמונה של חרדי מתחסן, עם הכותרת של ישראל מקבלת את החיסונים שהאיחוד האירופי לא. ישראל מקבלת בקלות חיסונים מהאיחוד האירופי, כששוב, הקונטקסט של זה הוא שיש מרירות באירופה, בגרמניה בעיקר, שאין מספיק חיסונים. עכשיו, עוד פעם, צריך להכניס גם את זה לתוך איזה נרטיב מסוים, שהנרטיב הוא שבשבועיים שקדמו לכותרת הזאת, היו כותרות מאוד מאוד טובות בישראל, בגרמניה, על ישראל והקורונה והחיסונים. התברר שבגרמניה לתת לישראל כותרות טובות במשך שבועיים זה כמו ריצת מרתון. אחרי שבועיים פשוט נשברו, הם הגיעו לקילומטר 41. פשוט נשברו. ואז התחיל קמפיין, אוקיי, אז למה לא נותנים לפלסטינים? אחד. כן. שתיים, למה הישראלים, היהודים, מכרו את הנתונים שלהם לפייזר, ואיך זה בעצם שישראל מרשה שיהודים שוב השתמשו בגוף של יהודי לניסוי רפואי מסוים. שזה גם כן תלוש לחלוטין. אז אני באמת חייבת לשאול אותך, כי אתה גר, אתה יודע, ישראלי שגר בברלין וחווה את זה, מה שנקרא, ממקור ראשון, איך זה גורם לך להרגיש? גורם להרגיש לא נוח, אבל זה לא מפתיע. הכיוון של כלי התקשורת, אקדמיה, התרבות הגרמנית, הוא הכפשת ישראל כמעט בכל דרך שאפשר למצוא אותה. דרך אגב, מאוד נבדל מהציבור הגרמני עצמו, שהוא הרבה הרבה יותר רועד, ולדוגמה, בתגובות לכתבה הזאת, היו תגובות מאוד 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 טובות וחיוביות כלפי ישראל. כן. אבל הרפלקס של גופי תקשורת, גופי תרבות, הגוף תקשורת הזאת הוא אולי תוכנית החדשות הכי חשובה בגרמניה, לשים כזה כיתוב, לשים כזו תמונה, זה ממש מכוער. ודרך אגב, לגבי התמונה, זה, שוב, צריך להבין, זה כיעור שחוזר על עצמו. כן. כשצריך לתאר את ישראל באופן שלילי, בצורה שתמקד עליה זרקור שלילי, זה תמיד יהודי חרדי סטריאוטיפי שחוטף את החיסון. כן. שנמצא לתמונה, זה מכוון לכוונה מאוד מאוד רעה. בואו תראו עוד פעם, היהודי עם הכסף שלו, עם הגריד שלו. כשאנחנו זוכרים בדיוק באיזה תקופות השתמשו באותם התיאורים, אבל אני כן רוצה לשאול אותך, כי אתה גר שם ואתה רואה את זה ממנך ומשמאלך, לא, אין לך מחשבות נוספות על האם אולי בכל זאת לחזור לישראל? אני לא צריך את זה בשביל לחשוב על לחזור לישראל. כן. אבל
זה קיים, זה קיים. מי שמתעלם מזה, אז הוא פשוט משקר לעצמו. כשאתה מנסה גם להיאבק בזה, כלומר, אתה מעלה פוסטים לפייסבוק, לקבוצות השונות שיש לך של ישראלים בברלין, ומנסה להרים דגל נגד הדבר הזה. טוב, שם זה בכלל נפלא, כי שם יושבים ישראלים בברלין. אנשים שחלק מהתפקיד שלהם הוא לטנף על ישראל ולשמור על השם הטוב של גרמניה. שם זה כבר מלחמה אחרת. אבל בסדר, צריך להילחם. כן. זה בסדר גמור. אם אתה שואל אותי, כשזה מגיע מישראלים, זה נותן להם איזושהי הצדקה ללמה הם עזבו את ישראל. להרגיש טוב עם עצמם, כלומר, לצאת נגד המדינה שאותה הם עזבו. אבל זה נושא לדיון רחב יותר. זאב אברהמי, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה רבה. ביי. קרול נוריאל, מנכ"לית הליגה נגד השמצה, שלום, ערב טוב. ערב טוב, נוריד את המסכה. תשמעי, אנחנו יום לפני יום השואה הבינלאומי. לראות דברים כאלה מתפרסמים בתקשורת הגרמנית, קצת עצוב. אני חושבת שאם יש מסקנה אחת שיש לנו מתקופת הקורונה, היא שבעודנו בבית ומשנים לגמרי את השגרה שלנו, דרך אגב, אנחנו היחידים שבבית, גם הקיצוניים והשונאים נמצאים בבית, האנטישמיות חיה ובועטת וקיימת, ואנחנו צריכים להבין המעבר שלה לפלטפורמות האונליין, כמו שכל העולם עבר לפלטפורמות האונליין, עדיין לא אומר שהיא תישאר שם. כן. כן? ושהיא לא תחזור לרחובות ולהפוך בעצם ממילים למעשים ביום שאחרי. אנחנו כן. לא רוצים להתנבא ולראות שחורות כל הזמן, אבל אנחנו צריכים להיות עם היד על הדופק. כשאיכשהו נראה שרק כל תירוץ הכי קטן שוב מעלה את גובה הלהבות. יש יותר חרדים בניו יורק חולים, ישראל מקבלת נכון. חיסונים מכולם, כל דבר הכי קטן נותן איזושהי במה, רוח גבית לאנטישמיות הזו שוב לחזור לכותום. ממש ככה, ליטל, אנחנו, אתה דיבר מר אברהמי על הסיפור של החיסונים, ואני רוצה להגיד, הסיפור של החיסונים לא בא רק עם החיסונים. כן. הוא בא ממש בתחילת הקורונה, כשאנחנו ראינו האשמות בנוסח ימי ביניים, לא פחות מזה, שלפיהן היהודים מפיצי מגפות ומחלות. היהודים מרוויחים מזה שיש מגפות ומחלות. למה? משום שאם הם מפיצים מחלה, אם הם מפיצים מגפה, הם גם אלה שיפיצו את החיסון. אז הם מרוויחים מזה, נכון? כן, ראינו את זה בניו יורק, שם זה פשוט לא להאמין. אנחנו ראינו גם בערוץ טלוויזיה, למרבה הצער הטורקי, הטענה הזאת, חברה ישימו לב. מי שייצר את החיסון הוא זה שייצר גם את המגפה, תסיקו את המסקנות. וזה כמובן הנעלם מאחורי הדבר הזה זה ישראל. וגם שבאמצעות המחלה, הפצת המגפה, היהודים בעצם מחזקים את ההשפעה הגלובלית שלהם. אלה טענות ימי ביניימיות מאוד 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 מוצקות ומוצאות את דרכן למגפות של העת החדשה. ראינו את זה גם במגפת הסארס, גם במגפת שפעת העופות וגם במגפת הקורונה. אני כן חושבת... השאלה היא מה עושים? מה עושים? איך נאבקים בדבר הזה? תראה, קודם כל, בגלל שזה עבר, בגלל שהרבה מאוד עבר לפלטפורמות האונליין, אנחנו קודם כל צריכים להבין, להסתכל רגע בפרספקטיבה הרבה יותר רחבה, זום אאוט לכמה שנים האחרונות ולראות לאן אנטישמיות הביאה אותנו לפני הרגע, לפני הקורונה, ובאמת לרמת עצימות ומסוכנות. קלות מאוד מאוד גבוהה עם יהודים שנרצחים בבתי תפילה ובמוסדות יהודים ברחבי העולם, כן. רק בגלל שהם יהודים, עליית מדרגה בחומרה ובמסוכנות של האנטישמיות. אז להמשיך להסתכל על הדבר הזה ביום שאחרי, כי אנחנו נצא מהבתים יום אחד. כן. הדבר השני, להסתכל בפרספקטיבה היסטורית, לדעת שמה שצפוי לנו עם שוח המגפה, זה כנראה משבר כלכלי עולמי, עולם לא ידע כמותו. ואנחנו יודעים מההיסטוריה שמשברים כלכליים הרבה פעמים גורמים להפניית אצבע מאשימה כלפי יהודים. נכון. מציאת יהודים כשעיר להזזל, כל הקשר בין יהודים וכסף וכולי, כמובן יכול להוביל, יכול להיות טריגר וקטליזטור לאנטישמיות, ובמובנים האלה אנחנו כארגון עם יד על הדופק ובודקים ומנטרים. והדבר השלישי זה העניין של הרשתות החברתיות, תראי ליטל, זה... הפך להיות חלק מאוד משמעותי מהחיים של כולנו בשנים האחרונות, אבל בקורונה, זאת אומרת, זה גם אמצעי התקשורת המרכזי של כן. כולנו. וההפצה של שנאה ואנטישמיות ברשת, הם פשוט ברמות מאוד מאוד גבוהות. ועכשיו התפקיד שלנו זה לדרוש מהרשתות החברתיות, גם להעמיד איזושהי רגולציה, גם על המדיניות, גם על המוצרים שלהם. למרות שעושה רושם שגם פייסבוק בעצמם מעלים ממעין הרבה פעמים מהתכנים האנטישמיים האלה, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, יש הרמת עין מאוד בוטה. תראי, קודם כל, אנחנו יצאנו בקמפיין נגד חברת פייסבוק, במובן הזה, קמפיין שקורא לתאגידים בקיץ, להימנע מלפרסם בפייסבוק במשך חודש, כמסר שאנחנו לא מוכנים לשתוק אל מול השנאה שמופצת ברשת הזאת.
אחרי כחודשיים אנחנו שמענו הצהרה מפייסבוק של הראשונה, הם רואים בנושא של הכחשת שואה, שיח שנאה. זאת הצהרה כל כך כל כך חשובה, כן. שאומרת הנרטיבים שלפיהם השואה לא התקיימה, או שהמספרים שנוקבים הם מוגזמים, זאת אומרת הכחשה מלאה או חלקית, הם פשוט נרטיבים שנועדו לייצר שנאה נגד יהודים. במובן הזה זאת הצלחה מסחרת של כל המאמצים. כן. אבל נמשיך לנסות כמובן. כן, לנסות ולפקוח עין. קרול נוריאל, תודה רבה לך, תודה. תודה ליטל. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד חוזרים. יוזמת שחמט לכל מנסה לחבר בין שחקני שחמט בארץ ובעולם במטרה לייצר קשרים בין ישראלים לאנשים בכל מיני מדינות ברחבי העולם, בין היתר גם מדינות עוינות. שלום לליאור אייזנברג, היזם של הפרויקט. שלום, שלום. טוב, יש התעניינות בשחמט עוד, אתה יודע, עוד לפני הקשרים הדיפלומטיים שאתם יוצרים, כי כולם ראו, התחילו לראות גם בית המלכה, פתאום כולם מתעניינים בשחמט, נכון? תקן אותי אם אני טועה. לגמרי. מטורף. כן, אז אספר לי מאיפה הגיע הרעיון הזה לחבר בין שחקני שחמט בארץ ובעולם? קודם כל, אנחנו התחלנו לפני גם בית המלכה. לפני 3 שנים, אני רוצה להזכיר לך, ליטל, הייתי פה ברעיון יחד איתך, כשהעלינו את סיפור ההחרמות והאפליה כלפי שחמטאים ישראלים, סיפור סעודיה וטוניסיה, שקבעו אליפויות במדינות כאלו, וברגע שהחלה הקורונה, אז כמובן העברנו את כל הפעילות לאונליין, והקמנו מיזם, Chess for Solidarity, שמו, שהמיזם הזה למעשה בא לחזק קשרים בין מדינות, וגם לחבר בין, שחקנים, כולל שחמטאים ממדינות ערב. עשינו כבר 13 מפגשים, כולל מפגש אחרון שהיה עם באותן הרחוקה, שהיה הסכם שלום, הסכם כינון יחסים לפני כחודש. עשינו מפגש עם מרוקו, עם סודן, עוד לפני ההכרזה על נורמליזציה, עם 400 משתתפים, ומחברים בין שחמטאים ממדינות רחוקות גם כן, ניו זילנד לדוגמה, ובאותן כמו שאמרתי, וגם חיזוק קשרים בין מדינות, זאת המטרה. מדהים. אז אספר לי ליאור איך זה עובד. אתה מטרגט את המדינות שהיחסים איתם יותר ראויים או זקוקים לחיזוק, מנטר שם את מועדוני השחמט ויוצר חיבור? אנחנו הולכים בעקבות הסכמי אברהם והולכים יחד עם הדיפלומטיה הישראלית. אנחנו מקבלים פניות מכל העולם, אני חייב להגיד, אפילו מאיראן. יש פניות גם כן מכל הזמן משחמטאים, מכל מיני מדינות. יצרנו מאגר של אלפים רבים של שחמטאים שפונים אלינו גם כן, וזה כיף לראות את זה שאנחנו גם כן יכולים לשדר את פעילות השחמט, וגם כן להוסיף גם כן סרטונים על ישראל, הסברה רכה. לא, אבל אז מה עשית עם הפנייה האיראנית? היו לכם כבר טורנירים מול שחקנים איראנים? אז בינתיים היו לבנונים, סורים, עיראקים, אלג'יראים, טוניסאים, עשינו מפגש ישראל נגד מדינות ערב שלא היה אף פעם באף תחום. וואו. ואנחנו מאוד מקווים להמשיך לקרב גם שחקנים ממדינות אחרות וגם ממדינות ערב, ולחבר, וזה עושה שם טוב גם כן כמובן לישראל. מדהים, ויש ממש טורניר של מי זוכה, מי יקבל פרס, אות. יש קרן פרסים כספיים, מגיעים השחמטאים הכי טובים, רבי אומנים, אלופי ישראל משתתפים, וגם כן זה עושה טוב לטובת השחמטאים המצוינים שלנו, שכרגע לא יכולים להתחרות בתחרויות פיזיות אחד מול השני. וכל האירועים הללו גם כן יוצרים חיבורים להמשך, כאשר המטרה היא ללכת לכיוון של גם כן מפגשים פיזיים, אחרי שלב הקורונה, בזכות החיבור הזה, לעשות עוד הרבה הרבה דברים ביחד, וקהילת שחמט אחת גדולה, וכמובן, שם טוב למדינת ישראל, זה מאוד מאוד חשוב. מדהים, מדהים. כל הכבוד על המיזם המעניין הזה ומקרב הלבבות. ליאור אייזנברג, תודה רבה. תודה.
מצפת לחלל, ניסוי של מעבדת חלל מישיבת עמית בצפת, זכה במקום הראשון בתחרות החלל הארצית, והוא יעשה את דרכו ליוסטון, אל נתן עמיצור, עמית צפת, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. שמע, כשאני הייתי בבית הספר, אתה יודע, למדנו ספורט, ספרות, מתמטיקה, איך הגעתם ללימודי חלל? לימודי חלל זה תוכנית של קרן רמון שנקראת ספייס לאב, על שם אילן רמון שהאסטרונאוט הישראלי הראשון. כן. שזה בעצם חקר חלל. ומה אתם עושים שם? איזה ניסויים? אנחנו בהתחלה, כל המטרה של הספייס לאב זה בסוף לשלוח ניסוי שיעשו אותו בחלל. אז חשבנו על נושאים, ואנחנו התמקדנו יותר בנושא טיהור מים באמצעות אבקת זרעי מורינגה וחוטי נחושת. רגע. אתם אמרתם איזה ניסוי אנחנו רוצים לעשות בחלל, בואו נבדוק מה קורה לזרעי מורינגה? זה לא בדיוק היה ככה. אוקיי. חלק מה... משימה זה לעשות משהו שיעזור לאנושות. וראינו שאחד מהבעיות לאנושות בארצות מתפתחות זה זיהום מים. כן. יש תמותה ממים מזוהמים. אז רצינו לבדוק איזה שיטות יש לטיהור מים, וראינו שבכמה מקומות באפריקה השתמשו בזה. אז אמרנו, יאללה, בוא ננסה, למה לא? ניסינו את זה במעבדה בבית ספר, ובאמת ראינו שזה עובד. מדהים, מדהים. ובעצם הייתה איזושהי תחרות ארצית, נכון? ואתם זכיתם במקום הראשון מכל הניסויים. כן, אני ממש בשוק. שזה יקרה. איך אפשר באמת לעשות ניסוי בתנאים חלליים, מה שנקרא פה עם הכוח הכבידה שיש לנו כאן? אז כן, זאת הבעיה שאנחנו מתמודדים איתה מפחדים מן האם הניסוי יגיע לחלל, אולי זה לא ילך כמו שצריך, אבל בשביל זה שלחנו את זה לחלל. ואתם שם במעבדות שלכם, איך אתם מנסים לייצר כאילו הניסוי מתבצע בחלל, מה עושים? לא ניסינו כאילו זה יתבצע בחלל, כי קודם כל רצינו לראות שזה עובד בכדור הארץ. כן. אז, אבל הוספנו, אמרנו ל... היה לנו זום עם איתן סטיביה, שבעזרת השם יהיה האסטרונאוט השני, שהוא כנראה יעשה את הניסוי שלנו. אז אנחנו כאילו מסבירים לו איך לעשות את זה, והוספנו עוד כמה דברים שלא עשינו בכדור הארץ. כן. מה מושך אותך, אל נתן, בחקר החלל? חלל זה משהו... תמיד מעניין, כאילו, זה דבר שאף פעם לא באמת חקרו עד הסוף. אז אנחנו נראה גם אותך אסטרונאוט אולי, ביום מן הימים? אולי. כן. אוקיי. מתי הניסוי שלכם אמור להגיע שם ליוסטון, אתה יודע? לא יודע בדיוק תאריך, אבל אני יודע שזה בטיסה של איתן. כן. אז מתישהו, אז גם הניסוי שלנו. אוקיי, נחזיק לכם אצבעות, וגם לזרעי המורינגה, אל נתן עמיצור, תודה רבה. תודה רבה. ותודה רבה גם לקרן רמון ולחממות הערבה שעזרו לנו. כל הכבוד, תודה. אנחנו לעניין הבא, עוד גאווה ישראלית. החל מהיום, רשת מקדונלדס בברזיל תכניס למסעדות 18,000 מגשים שהוכנו כולם, שימו לב, מפסולת, פסולת של תושבי ישראל. מצטרף אלינו גיל פלוס, המנכ״ל לתפעול UBQ. שלום, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. טוב, בוא תסביר לנו מה זה הסטארט-אפ הזה. איך ישבתם יום אחד בבית ואמרתם, בוא נכין מוצרים מפסולת? כן, רק שזה היה יותר מערב אחד. אבל למעשה הסטארט-אפ הזה בא לתת בעיה לנושא ההשפעה. אנחנו לוקחים למעשה השפעה, ממש השפעה ביתית שיש בה הכל, את העצמות ואת הטיטולים ואת הקליפת בננה, נייר וקרטון,
ואנחנו מצליחים לייצר מהדבר הזה בתהליך מאוד מיוחד, תוסף לתעשיית הפלסטיק, והדבר הכי מעניין, אחד שאנחנו מונעים התמנה של ההשפעה באדמה, והדבר השני, שזה מצליח להוריד משמעותית, למעשה לחסוך את פליטת הפחמן לאטמוספירה. אז אני חייבת, אז אני חייבת לשאול אותך, גיל, איך לא חשבו על זה עד עכשיו? זה הרי כל כך מתבקש. כנראה שחשבו, אבל לא הצליחו, וזה המזל שלנו שאנחנו כן הצלחנו. הצלחנו לייצר, והצלחנו גם לרשום פטנטים. אפשר לראות את המגש הזה כאן, איתי. זה תהליך שלקח הרבה זמן, תהליך שעובדים עליו הרבה מדענים פה במפעל שלנו בקיבוץ צאלים בדרום, וכן, זה בהחלט גאווה ישראלית ששותפים לה הרבה אנשים, וזה זה, זה מוצר פורץ דרך. מקדונלד זה מוצר אחד, אנחנו מייצרים הרבה חומרים לתעשיית הרכב. כן, למשל, חוץ ממגשי פלסטיק, באמת מה עוד אפשר לעשות מפסולת? אז למשל, יש לנו תהליך מאוד מעניין עם מרצדס בנץ, שמייצרים חלקי רכב עם UBQ בפנים. זאת אומרת, מחליפים אחוז מאוד גדול של הפלסטיק בתוסף שלנו, בחומר של UBQ, והופכים את החלק עם חתימת פחמן ניטרלית, שזה בשורה אדירה בנושא. אפשר אפילו להדפיס בתלת ממד. אני מחזיק ביד שלי פילמנט, שאפשר להדפיס ממנו מוצרים, והוא עשוי מ-UBQ. כן, זאת אומרת, אז אפשר לקחת מדהים. השפעה ולהחליף פלסטיק, ולהשיג כמעט את אותם תכונות מכניות למוצר הסופי, ובטח לתרום תרומה אדירה לכל הנושא של איכות הסביבה ולקיימות שלנו. אז אני באמת חייבת לשאול אותך, טכנית, המגשים הללו שהולכים להיות במקדונלדס בברזיל, הם עשויים מפסולת ישראלית? כן. למה לשנע מישראל לשם ולא לצורך העניין להשתמש בפסולת הברזילאית? זה בדיוק מה שאנחנו עושים כרגע. התחלנו בישראל הקמנו את אתר הפיתוח שלנו, המו"פ שיושב פה בישראל, וכרגע אנחנו מתחילים להתרחב למפעלים בעולם. אנחנו מקימים ברגעים אלה למעשה מפעל בהולנד, המפעל הראשון שלנו באירופה. אנחנו מתכננים גם להקים מפעל בארצות הברית, וככה להתפזר ברחבי העולם כדי להיות קרובים למקור ההשפעה, ולא צריך לייצא השפעה מישראל, כן. אבל זו בעצם התוכנית העסקית שלנו. כשאני חייבת לשאול אותך, אתם מקבלים יד חופשית למאגרי ההשפעה? כלומר, אם המדינה תראה בשלב מסוים שאתם עושים מזה כסף, היא תגיד לכם, מה לא הלו רגע, כל גלון ההשפעה תשלמו כך וכך? איך זה עובד? לא, לצערי בישראל עדיין לא, זה לא קורה. הלוואי והיו פתרונות נוספים על UBQ, שיודעים לתת מענה ולהקטין את נושא ההשפעה בישראל. אני יודע שעושים הרבה מאמצים כדי לנסות ולהקטין את זה, אבל לא, כרגע ההשפעה היא זמינה, יש יותר מדי בישראל, יש פחות מדי פתרונות, פחות מ-20% מההשפעה בישראל בכלל עוברת תהליך של מחזור. הם מדברים בעולם, פחות מ-5% בעולם ממוחזר, לכן יש לנו מספיק עבודה, ואנחנו יכולים לתרום את תרומתנו הקטנה. אז למה באמת גילו להכין איזו תוכנית מדינתית כזו, להגיש לממשלה? איך אתם הולכים להפוך פה את כל המדינה למדינה שממחזרת את כל ההשפעה שלה? אנחנו בהחלט בקשרים טובים עם המשרד להגנת הסביבה. יש להם המון תוכניות, אנחנו מאוד מקווים להשתלב ולעזור. הפטנט שלנו אפילו יותר יפה, מכיוון שאנחנו מעודדים את התעשיינים, את מי שמתעסק בהשפעה, את תחנות מעבר, תמחזרו, תיקחו מההשפעה את כל מה שאתם יכולים למחזר, מה שמיועד להטמנה, זה מה שאנחנו נשתמש. אז יש פה סינרגיה מאוד מאוד יפה, בתהליך שלנו. השאלה אגב, אם זה זול יותר, אם זול יותר לקנות דרככם או להזמין עכשיו מגשים מסין ולהוזיל עלויות? אז זה מעניין, זו שאלה טובה, מכיוון
בפיתוח שלנו ניסינו לעשות כמה דברים. אחד, לתת פתרון, באמת מוצר שנותן פתרון לקיימות, לשמירה על איכות הסביבה, לתהליך שהוא יהיה כזה שהוא לא מזהם בעצמו, ודגש מאוד מאוד מיוחד שהוא לא יעלה יקר יותר. זאת אומרת, אנחנו היום יודעים להיות תחרותיים כמעט לכל מוצר שיש בתעשיית הפלסטיק, ואז יש פה מסר כפול. אנחנו גם מאפשרים את המסר של הקיימות, וגם מאפשרים ללקוח לרכוש את זה, כאשר זה פוגש לו את שני הרצונות. מדהים, מדהים. טוב, מתי אתם מנפיקים את עצמכם בבורסה? קדימה, נשמע לי כמו נכס להשקעה. בהחלט. גיל פלוס, המנכ״ל לתפעול, UBQ, המון בהצלחה. תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה, תודה רבה. מרשים מאוד. לפני סיום אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית עם ירידה קלה בטמפרטורות לקראת הלילה. צפוי לרדת גשם. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו עודד מנשה ובשבע, שמעון ריקלין מתל אביב. המשך צפייה נעימה ולהתראות.